בוקר טוב לכולם. אני שירי ארצי, זו פעם שנייה שלנו יחד. זה מתחיל להפשיר מבחינתי. ואני ממש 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 שמחה להיות כאן כדי לחגוג כולנו יחד יום הולדת 70 לדודו ברק. דודו יושב פה, אבל אנחנו בסוף נצליח להביא אותו אל הבמה. דודו, תמלילן נפלא, משורר, איש רדיו, שכתב למעלה מ-400 שירים. אנחנו רק נטעם פה באמת טעימה קטנה מכל היופי הזה, אבל אנחנו נתחיל בשיר, הללויה, שבת שלום. אני רוצה להזמין את רמי הראל, שיפצח לנו את הבוקר הזה. בקודשו במרומיו במקדשו הללו אל בקודשו במרומיו במקדשו תודה לרמי שגם הלחין את השיר הזה. כל השירים שנשמע כאן הבוקר כמובן הם שירים שכתב דודו, כאמור למעלה מ-400 שירים. לדעתי אם היינו רוצים למנות אותם היינו נשארים כאן עד מוצאי שבת לפחות, אז לא נמנה אותם, רק נשמע ככה על קצה המזלג. לא שומעים אותי? אז אני ממש ארים את קולי. עכשיו שומעים אותי? יופי. אז דודו, מעבר לזה שהוא כתב למעלה מ-400 שירים, פרסם גם 9 ספרי שירה ו3 ספרי ילדים. וכשאני חושבת על הטקסטים של דודו, שלך, נדמה לי כאילו הם מרוצפים באהבת הארץ ואנשיה, כאילו אין כמעט מקום, פיסה של נוף או פיסה של הוויה ישראלית שלא שתולים בתוך השירים הללו, בשפה שכבר נדיר למצוא היום בתוך הפזמונים שאנחנו רגילים לשמוע. בכלל המקצוע הזה, מקצוע התמלילן, הפזמונאי, הוא מקצוע שכמעט עבר מן העולם. ואני חושבת שבאמת השירים של דודו הם מין אוצר בלום, שחיית חמדה כזו ששייכת לעולם שאנחנו פוגשים למרבה הצער פחות ופחות, עולם שמצויה בו אהבת הארץ
באיזה אופן מאוד טהור, אהבת הארץ ואנשיה, וכל היופי שמצוי כאן ובאנו, מתוך התבוננות בעיניים כל כך טובות. ואני רוצה ככה לקרוא לכם ברשותכם שיר שדודו כתב, שנדמה לי שאולי ככה מגדיר יפה את את מהותך. השיר נקרא תעודת זהות. מן התורה באתי עבד עברי, מן הגלות יהודי ערירי. כאן אני ישראלי מנוכר, שב ושואל, מה אני בעצם? אם רק עברי, אדבר בעברית. אם יהודי, בלדינו שירית. ואם אני בן הארץ הזאת, אדבר 77 שפות. אז מה תגיד, ידידי? האם עברי אני? אולי יהודי? ישראלי אני? או סתם בן אדם? שם הבן בלי שם וארץ ועם. יחד אתה ואני, אתיופי, מרוקני ופולני, רוסי ותימני, ריבו נידחים, יחד עד עולם, בשבט אחים. וכעברי חי בזמר דוד, וכיהודי כינורי שוב מרעיד. ישראלי מנגן בי שלום, אל אלוהים, איזה שיר הולך בי. יש לי עבר והווה ועתיד, יש לי מחר ואתמול ותמיד. כן, אנוכי בן הארץ הזאת, ומזמר בים ניבים ושפות. אני רוצה להזמין את מרון איזקסון לספר לנו על פרשת השבוע ותזריע מצורע, וגם לציין שהאירוע מועבר בפייסבוק של צוותא. אהלן. את פה כבר רגילה או פקיעה? לא רגילה, בפעם שנייה זה עוד לא רגילה. פעם שלישית זה גלידה. לא, כשבאת כבר היית עשויה. בוקר טוב, מזל טוב, מקרב לב, גם בהזדהות, שטוב שמתייחסים גם לפעמים לכותבי המילים. וראיתי, הסתכלתי במבט שלך כשהעבירו פה את רשימת השירים שלך, והרגשתי מרחוק, אני לא יודע, אולי אני משליך משהו מעצמי, את היחסים בינינו לבין מה שכתבנו אחרי שזה בחוץ, ואתה שואל, רגע, זה באמת שלי, זה לא שלי, את זה כתבתי כך, את זה כך, הרגשתי משהו כזה, נכון? כי זה מאוד מעניין העצמאות שתופסים אחר כך, תופסות היצירות כשהן יוצאות, אבל זה חלק מהפלא. אנחנו בפרשות תזריע ומצורע, ואני רוצה לדבר טיפה, ואני חושב דווקא זה רלוונטי תמיד, אבל בימים האלה עם כל מיני אירועים, בפרט קצת על מידת הענווה והצניעות. שאני חושב שעל דעתי לכולנו, לי בטח, אני צריכים להשתדל בה מאוד מאוד, והרבה מהכישלונות שלנו קשורים כשאנחנו מאבדים אותה ומלאים בעצמנו. ולא פלא שמשה, שאני מניח שגם היה חכם בגיבור מכולם, דווקא כתבו עליו, נכתב עליו בתורה, והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. כי אני חושב שאם הוא היה מלא בעצמו, הוא לא יכול לקלוט את הנבואה הגדולה. כשאנחנו מלאים, אנחנו לא קולטים כלום. ובתחילת הפרשה שלנו, יש לנו את המצווה, אמנם אנחנו מכירים אותה במקור מאברהם אבינו, אבל הציווי המפורש על ברית מילה הוא כאן. דבר בני ישראל אמור, אישה כי תזריע וכו'. וביום השמיני מול בשעור לתו, כותב פה רש"י משהו אדיר. אמר רבי שמלאי, כשם שיצירתו של אדם אחר כל בהמה, חיה ועוף, הרי בבריאה קודם יש את כולם, במעשה בראשית, כך תורתו נתפרשה אחר תורת בהמה, חיה ועוף. בפרשה הקודמת למדנו מה כשר, מה לא כשר, עסקו בבהמות. רק אחרי זה מגיעים לאדם. אז ראשית איזו פרספקטיבה שלא, שתמיד חז"ל אמרו שכל מי שחושב את עצמו אפשר להגיד לו יתוש כדמך. אבל אני אומר, מעבר לזה, זו פרספקטיבה לנקודת מוצא מאוד זהירה בתוך העולם המדהים הזה, ואני חושב שזה מאוד נחוץ דווקא לאדם המודרני והפוסט-מודרני מכיוונים אחרים, שמרגיש את עצמו מאוד חשוב, אם כי ככל שלומדים יותר אנחנו יודעים גם כמה אנחנו מוגבלים. ואני בהקשר לזה רוצה לציין, אני קורא עכשיו ספר שממש מרתק אותי, של תום סגב על בן גוריון, ספר יוצא מהכלל,
אבל אתם רואים גם בדמות הזאת שלדעתי לפי, אין ספק שהיא המדינאי הגדול ביותר שלנו של המאות השנים האחרונות, אתם רואים אבל פה הרבה צדדים אנושיים, הרבה צדדים בעייתיים אפילו, הרבה צדדים של, של כישלונות, של כישלונות בראייה, ואתה מבין עד כמה כל אחד מאיתנו נדון למוגבלות, אפילו הגדולים ביותר. עכשיו זה צריך לחול גם ויותר על אנשים גדולים ביותר. זה מזכיר לי שבוויכוח בפיזיקה, ואני כבר אמרתי פה בעבר שאני מת על פיזיקה, בעיקר משום שאינני מבין בה, כשהיה הוויכוח הגדול בין נילס בור, הדני, גם ממוצע יהודי, לבין איינשטיין על הקוונטים, אז איינשטיין לא אהב את הקוונטים, כי זה נראה לו יותר מדי דברים לא מסודרים. אז הוא אמר את המשפט שכולכם אולי מכירים, אולי לא בהקשר, אלוהים לא משחק בקוביות. כי זה מה שהוא התכוון למעשה. ובור ענה לו, אתה לא תגיד לאלוהים במה לשחק. אז זאת אומרת שגם בדרגה הזאת צריך, אז הדוגמה השנייה שאני רוצה להביא של זה, כי תבואו אל ארץ כנען, אשר אני נותן לכם לאחוזה, ונתתי נגע צרת בבית ארץ אחוזתכם. זאת אומרת, נגע צרת יכול להיות לא רק בגוף, לא רק בבגד, אלא גם בבית. ואז כשמישהו מוצא, ובא אשר לו הבית, בעל הבית, והגיד לכהן לאמור, כנגע נראה לי בבית, כנגע. אומר פה רש"י משהו עצום, אפילו תלמיד חכם שיודע שהוא נגע, ודאי לא יפסוק דבר ברור לומר נגע נראה לי, אלא כנגע נראה לי. אפילו תלמיד חכם בעל הבית, הכהן הוא המומחה לזה. כמו אנחנו מומחים לרפואה ומומחים לפוזיקה ומומחים לתורה, כל אחד אומר לי אתה יודע מותר ואסור ואני יודע בסדר, וכולם מומחי דיאטה ונפש, אז הוא צריך לקרוא ולהגיד ראיתי משהו דומה. זה אולי פה נולד הכזה והכאילו, רק הכזה והכאילו שלנו הם לא מתוך צניעות, אלא מתוך זה שאנחנו לא רוצים להגיד שום דבר קונקרטי. הילד אומר לי אני רוצה לשתות כאילו קולה, אז אתה כן רוצה קולה או לא קולה, זאת אומרת, מה? אבל אז כן נגע. והדוגמה האחרונה היא מהפטרה, הפטרה מקסימה לגבי מצורעים שנמצאים מחוץ למחנה, והם אלה שנמצאים מחוץ למחנה די עבודים, והם הולכים למחנה ארם שצר על ישראל ומגלים שמחנה ארם ברח, כאילו אם יש מי עליהם קולות והם נבלו, והם אומרים מה אנחנו פה, נחסוך את כל התהילה לעצמנו, בואו נגלה לעם. וכאן מביא לנו התנ"ך ישועה לישראל על ידי מצורעים. זאת אומרת גם מצורע יש לו את המגבלות שלו, אבל זהו, לא מעבר לזה. בדברים אחרים הוא יכול להיות תלמיד חכם, הוא יכול להיות מנהיג, מה שיש לו יש לו, מה שאין לו אין לו. אז זה ענווה בצד השלישי, שגם כשיש מגרעות זה לא פסילה טוטלית, זה לא להגיד עם האיש הזה אני לא מדבר, לא רוצה לשמור, לא יבוא בביתי. הוא יכול להביא גם את הישועה. השיר שאני רוצה לקרוא משלי, אני חושב שהוא אפילו קצת רלוונטי לימים אלה, גם לפני, אחרי יום השואה ולפני יום הזיכרון. התחושה שאם פעם בחיים אנחנו יכולים לחזור לגוף של אמא שלנו, אולי פעם אחת, גם מדינה אולי צריכה לפעמים לחזור בשביל לעשות לעצמה, אני יודע, רישאפל כזה, צריכה לחזור להתחלה, והמדינה שלנו נהדרת, אבל ברור שצריך גם תיקונים, אבל באמת אני מסכים עם הגישה שלך שהיא תודה לי נהדרת. וגם אדם לפעמים, או הרבה פעמים צריך להתחיל מחדש את ה... אז אני רוצה לקרוא את השיר הזה, אישה יכולה. לא הייתי אישה ככל שאני יודע, אבל אני מרגיש את זה מאוד מאוד. אישה יכולה להחזיר את ילדה לבטנה פעם אחת בחייה. לא כשהוא זעיר מדי, ולא כשגופה נסתם, אבל כשידיו רועדות מהאדמה שממנה לוקח, או ריאותיו נדהמות מהשריפה שקיבה מוחו, אישה יכולה. אישה יכולה להחזיר אולי פעם אחת, לא כשהוא עצום מכוחו, ולא כשאהובתו מסתלקת, אבל כשהיכו אותו אויביו, הוא עץ לספר בתוכה. תודה, שבת שלום. איזה יופי, וואו, תודה. אני רוצה להזמין את גוני כנעני ורמי הראל לבצע את בצל כפות המר שהלחין מוני אמריליו. איזה יופי, מרון, וואו. גוני פה? גוני פה? גוני לא פה? אז אתה תשיר? לא.
לא? אני בטח לא אשיר. מישהו רוצה לשיר? אנחנו נמשיך הלאה. אוקיי, אז מה נשיר? אנחנו פשוט נמשיך בתוכנית. פשוט נמשיך, אז אנחנו נמשיך עם נורית הירש. תראי, אנחנו מתקילים אותך ב... נורית, שחוץ מזה שהיא כזו מלחינה מפוארת, היא גם כזו יפה. לא יודעת אם שמתם לב. בואי שבי. תראי, אני נותנת לדודו מיקרופון. אני נותנת לדודו מיקרופון, כי אם דודו לא בא אל המיקרופון, המיקרופון יבוא אל דודו. בגלל שיש דברים שאני צריכה לאמת איתך, אני לא בטוחה לגבי הזיכרון הראשון שלנו. שומעים עוד? כן. מה שאני זוכרת, רגע, לחכות שאת תקרי לי. אני מוכרחה לספר שאנחנו ידידים בלב הנפש. בבקשה תאשר את זה. אישור מוחלט. חבר מהקרובים הקרובים הקרובים ביותר. ואין לי כל כך חברים. כי תמיד החבר שלי זה הפסנתר. כן. ועם דודו זה משהו אחר. ממה שאני זוכרת, ותתקן אותי אם אני מתבלבלת, נפגשנו אצל אסנת פז בבית. נכון. נכון? אסנת פז החמודה, זמרת, שיר שלכת אדומה, ועוד שירים. הנה, אפשר להעיר אותה, אסנת החמודה. היה זה, כן, מתוקה שכזאת. והיה לה קול מיוחד. יש לה קול מיוחד. הבית שלה... כן, אבל כשאתה ציר, אז היה מופלא. היום זה סתם יפה. כי היא לא המשיכה. כי התרגלת. יכול להיות. ואוסנת היה מין בית ועד כזה, מין ועד למוזיקאים, לכמה חבר'ה התקבצו, ובאופן קבוע היינו באים. ואני זוכרת ספסל, היה שם ספסל. אני זוכרת ספסל, ועליו ישבתי ליד דודו ברק, ולא הפסקנו לדבר ולקשקש עד היום הזה. ללא הרף. ללא הרף עד היום. תמיד יש לנו מה לומר. רגע, אבל בין הקשקושים, אתם גם מייצרים שירים ביחד. השירים באו לאחר מכן. יד חיים, אהוד מנור ויום תאר לב. אני הייתי השלישי בתור בין הבנים. יכול להיות, השלישי והמשובח. תודה. כי כל הדברים שכתבת הם משובחים, ולא הכמות, כי אם האיכות. בבקשה. יופי, מסכים איתך. לא להצטנע. אבל עוד מעט נשמע את אהבת איתמר, שזו יצירה משותפת לכם. נכון. אז אולי קצת תספרו עליה. הבת שלי אומרת שזה השיר הכי יפה שלי. גם אני אומר. כן? שיר נהדר. כן, ביתי רותי, שהיא זמרת אופרה, תמיד כשאני רוצה שהיא מבקשת שהיא תופיע איתי, רק אהבתי תמר בן אבי, זה השיר, אז זה מחמאה מאוד גדולה. באתר שלי תמצאו אותה שרה, יוצא מן הכלל. שמת אותה באתר? בוודאי. תיכנסו לאתר, דודו ברק האתר. רותי רוזנפלד, אהבת איתמר בן אבי. מעבר להיותה יפהפייה, היא זמרת נפלאה, בחסד עליון. סופרן קולורטורה, אדיר. באנו לדבר עליי ועל ילדיי, תגיד. By the way, חוץ מילדיי שיושבים פה. כן, אתם מפליגים אל האינטימיות שלכם. אבל אנחנו התחלנו בשוב איתכם. לא, שוב איתכם אחד, לא לצפון באהבה. לצפון באהבה היה ושוב איתכם. כן, כן, שנת 69. אלף שיר לצפון, מגולן עד חרמון, עד כנרת ועד הרמה. אני זוכר שבאו שני בחורים חמודים לגלי צהל, כשהייתי שם קריין ועורך תוכניות, היו יגאל בשן ושלמה ארצי. ואמרתי לעצמי, אלה יהיו כוכבי ענק. ואיתן גפני בא עם שלמה, סיפרתי את זה, ולשירי. ואיתן אמר לי, זה יהיה כוכב ענקי, זכור מה שאני אומר לך, ואני אכן מאשר. טוב, הבאנו פה את הילדים, כן. את ההורים. גם, עכשיו נורית מלשיכה. אוקיי, אנחנו נשב פה על כוס קפה תכף, והקהל יצטרף אליי. ספרו לנו רגע על אהבת איתמר, כי אנחנו הולכים לשמוע את זה. אהבה לוהטת בין איתמר בן אבי ובין לאה בושדיד. הוא היה כותב לה מעל דפי העיתון שירי אהבה וחיזר אחרי הנמרצות. נכון שהיא הייתה בתשע כשהוא פגש בה לראשונה? זה יכולה לאשר דליה חורש שיושבת כאן. איפה ידידתי, דליה חורש? ידידתי האהובה שהייתה ידידת נפש של משה חובב ודרורה בן אבי, ביתו המופלאה של איתמר. היא הייתה באמת יד ימינה של דרורה
והיא יודעת את כל הסיפורים. כי אז... הסיפור הזה, מעבר לזה שהוא סיפור נפלא, יש בו ניצנים פדופילים. ב... לא, באמת. למה? בעיניים של היום, שמי, היא הייתה ילדה. אני לא יודעת אם היא הייתה בת 9, אולי הייתה בת 13. הוא לא חיזר אחריה מעל דפי העיתון כשהיא הייתה בת 9. היא הייתה צעירה מאוד מאוד מאוד. היא הייתה צעירה ממנו בהרבה כשהם מזרו. אני לא יודע, זה סיפור שכנראה אני דילגתי עליו. אז זה היה מקובל. היו זמנים אחרים, הוא היה משורר. תמים, והוא התאהב בה, וההורים שלה, ספרדים גאים, לא היה נאה להם, שבת שלהם תתרועע עם אדם נחות ולא מסודר כלכלית, כמו איתמר בן אבי, וזה הגיע למצב שהוא איים לשלוח יד בנפשו, ואז אבא שלו, אליעזר בן יהודה, התערב, והאימא שלה, בושדיד, נעתרה. אכן כך, שנים רבות נקפו עד אשר... סיפור אהבה... כן. בועז שר רבי שר, היום כבר לא מתים מהאהבה. נכון. אבל אז כמעט. אז בואו נשמע את השיר, אני רוצה להזמין את גוני קנעני ורמי הראל. הגיעה? לא, אז לא את... לא, סליחה, דורית פרקש, דורית הגיעה. דורית החמודה. הכל בסדר, דורית הגיעה. דורית. דורית פה. שלום. אפשר להירגע. דורית זמרת נהדרת, מלאת רגש. נכון. בואי נשמע. נשאר השיר שלנו, שלום ירושלים. גם על זה אני רוצה לדבר, לספר לך משהו. טוב. לא, אבל בפתיחה שלך נכנסתם אותי כבר. לא, סליחה, אני מתנצלת. לא, לא, היא נברתת באור פי שוב יעבור. אחד דיברה האהבה של פעם בעיר ירושלים איש טהור טהור אהוב אהב כאוב כאב בזעם וזהו דבר אהבתו עולה בלהבה אשר שמעה נסיכתו לאהובה את לעתי אהבתי למרות רצונה מיתן יכולתי לסור לי מעונה אני אוהב אותך כל כך אני נושק אותך כל כך לו אהבתי נלעתי חיי לך ומותי והוא אמר לה את שוכנת בלבבי וצר עלי ביתה ותשוקותיה חתם בלהט איתמר הוא בן אבי שלוש שנים בחו בחה אליה ביקש לשים קץ לחייו באקדחו הקר ושר לנחל דימותיו ושר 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 את לעתי אהבתי למרות רצונה מיתן יכולתי לסור לי מעונה אני אוהב אותך כל כך אני נושק אותך כל כך לו אהבתי לי לעתי חיי לך ומותי לאה סוגרת ומסוגרת במחבוא בחם שיער ראשה צחות פניה נשבע הוא להמית דמותה בלבבו בשמועתו נכשל ושב אליה ואז מקץ שלוש שנים הלכה היא אחריו מאז לכתו פעמונים נוגנים לה את שירה את לעתי אהבתי למרות רצונה מיתן יכולתי לסור לי מעונה אני אוהב אותך כל כך אני נושק אותך כל כך לו אהבתי נלעתי חיי לך ומותי כי אהבתי נלעתי חיי לך ומותי.
כבוד גדול לשיר שיר כל כך גדול. כבוד גדול. ובואו נשיר ביחד. נערה טובה יפת עיניים, לנו יש בארץ ישראל, וילד טוב ירושלים, מפילל וממילל. ותורה אורה כזו יש לנו, וגם הגדה ומגילה, ואלוהים אחד שלנו, וכל חתן וכל כלה. את יושבה בה וזורחת, ארץ ישראל יפה, ארץ ישראל בורחת. את יושבה בה וצופה, את צופה בה וזורחת. והעמק הוא כפתור ופרח, וההר הוא פרח וכפתור, והצפון שלגים וקרח, והזרום דהב טהור. כל הפרדסים נותנים כאן ריח, והשקדיות כולן פורחות, השמש כאן תמיד זורח על מי תוגה ומנוחות. ארץ ישראל יפה, ארץ ישראל יפה, ארץ ישראל בורחת. את יושבה בה וצופה, את צופה בה וזורחת. לנו יש אחי הרים אלפיים, בם נבו רגלי המבשר, וגם מלאך מן השמיים שאת נפשנו הוא שומר. וחסיד בעיר הזו יש לנו, וגם חיילות וגם פרחים, והברכות כולן שלנו, והבשורות והשבחים. ארץ ישראל יפה, ארץ ישראל בורחת. את יושבה בה וצופה, את צופה בה וזורחת. ארץ ישראל יפה, ארץ ישראל פורחת. את יושבה בה וצופה, את צופה בה וזורחת. גם לפרחחים אשר בינינו יש מקום בארץ ישראל, מן הצרות שלא עלינו אתה וגם אתה גואל. בכחול לבן מונף הדגל, ולירושלים כל שירי, אנחנו שוב עולים לרגל, הושירו עם ישראל חי. ארץ ישראל יפה, ארץ ישראל פורחת. את יושבה בה וצופה, את צופה בה וזורחת. ארץ ישראל יפה, ארץ ישראל פורחת. את יושבה בה וצופה, את צופה בה וזורחת. תודה רבה. את ארץ ישראל יפה הלחין שייקי פייקוב. לרמי הראל שהוא מנגן חלום. ולפעמים אני לא שמה לב לזמר, רק לליווי הפנטסטי של רמי הראל. שלא לדבר על הלחן שהוא קשר לשיר שלי, הללויה, שבת שלום, שהלחן המקורי הוא של נחום מימן. זה שיר נפלא, הוא הלחין את זה מחדש. אכן כך. לחן נפלא, מלא השראה. נורית, אני רוצה לשאול אותך. נורית, לפני שאנחנו נפרדות. כמלחינה, בטח הטקסטים מבקשים ממך מנגינה. האם יש משהו בטקסטים של דודו שהם מבקשים מנגינות מסוימות? מה אתה אומר, דודו? שאלו אותך. שאלו אותי? תגיד, כל השירים שלי זה התחיל מהטקסט? חלק הארי, לבד מן שירי הפסוקים למיניהם, ברבי יהודה הלוי וכו'. רגע, זה טקסט. ושוב איתכם, ושוב איתכם, ושלום עליכם ועלינו, על כולנו.
ברור שזה המילים. ברור, המילים זה, זה, אגב, זה אחד מהשירים הראשונים שלי, כשאילנית אמרה לי, שיר נהדר, אני רק לא יודעת על מה אני שרה. היא עוד תלמד, היא עוד תלמד. את אמרת לי, הפזמון הוא זה שעשה את השיר. אבל הפזמון שרים את זה בכל העולם, והמילים קראו לי, הקצב והמילים והתוכן. ואיתמר בן אבי, בוודאי שקיבלתי את ההשראה מהמילים. אבל שלום ירושלים, הבטחת לי איזה סיפור. זהו. שלום ירושלים הוא במסגרת עשרת שירי הליבה, שהם שירי חובה לכל ילדי ישראל. די. ביסודים איתם שרים מורשת במשרד החינוך. הקהל לא מכיר את השיר. חבל שלא... עושים את זה אבל היום. אבל עוד 20-30 שנה הקהל יכיר את השיר, יכיר כי זה שיר חיבה, זה לא מהשירים הראשונים שלנו, זה השתתף נכון. בזמריה, נכון. בירושלים, וזה היה שיר חובה לכל המלכלות מכל העולם שבאו לזמריה. איזה 500 זמרים שרו את זה. כן, והגיל על דמה עשה עיבוד מופלא, ותשמע... שלום. נו, אז תני לנו בית מתוכו. שלום כן. ירושלים, שלום שעננה, וכולי. כן, נכון, נכון. אני הבנתי את הטריק שלך. את, כשאת יודעת מה להגיד, את שרה. לא, זה שיר מופלא שמתאר את ירושלים על כל צבעיה וגווניה. זה שיר מופלא, איך לא שיתפתם את השיר הזה בתוכנית הזאת? 400 שירים, תקשיבי. וכולם להיטים. ויש לנו בכל זאת יום שישי, שבת. יש לי כותל המזרח מופיע היום? אני דרשתי שהוא יופיע, אבל אני לא בטוחה ששמתם. אנחנו לא מגלים, לא מגלים. כותל המזרח. אבל תשמעי, אנחנו נשאר בענייני ירושלים. אני מודה לך מאוד. אני מודה לך ולדודו על כל השירים היפים, תודה. נורית, תודה חמודה. תודה, תודה. ואני רוצה להזמין לכאן את נועם גילאור, איש הרדיו הוותיק, כדי לדבר על שוב איבת ירושלים. לא, קח לך מיקרופון בתור התחלה. מה שלומך? מעולה, תודה. מזל טוב לדודו. תודה יקירי. היום הולדת יחד עם המדינה שלנו, ואני מודה על הזכות שניתנה לי לתת למר פה כמה מילים. אז תודה לנילי ותודה לשירי ולרמי שמארחים אותנו כאן בקבלת שבת. אני אקדים ואומר שדודו פגשתי לראשונה באולפני כל ישראל זכרם לברכה, שברחוב הלני המלכה בירושלים, באמצע שנות ה-80, 86, משהו כזה, הגעתי כנער צעיר בוגר קורס קריינים, והאמת היא שלא היה קל עם הגוורדיה הוותיקה של רשת ג' שישבה בירושלים, מכיוון שהם חששו שאנחנו הצעירים, התל אביבים, לא נביא איזושהי בשורה טובה. אם היא הבשורה החדשה, היא כנראה לא תהיה טובה. אבל לאט לאט התרגלנו אלו לאלו, אבל ההיכרות העמוקה שלי עם דודו דווקא הייתה אחרי שהוא פרש, זה נורא מעניין. קודם כל אני אגיד שדודו כאיש כותב, אז בכל ישראל יש הרבה פזמונאים. פשוט כנראה הם נורא רצו גם להשתלב בעולם היצירה. אז נזכיר את אהוד מנור ואת דודו ואת יואב גינאי ואת חיים קנן, אפילו שמוליק רוזן הוותיק מראשוני כל ישראל חטא בכתיבת פזמונים. חטא במרכאות כמובן. כן, החטא הזה נראה לי צריך להיפטר מהפועל. יש חטאים גרועים האלה, בסך הכל. אבל אני זוכר שאני ראיתי את דודו מתהלך שם בתקליטייה בהלני המלכה עם איזושהי הילה של נסיך, זאת אומרת, לא איש שבאמת אפשר להתקרב אליו. וההתקרבות בינינו הייתה באמת אחרי שהוא פרש, משום מה, מכיוון שאני איכשהו התבייתתי לכיוון של שירי ארץ ישראל והקלאסיקה והשירים שדודו כותב. ופתאום אני מתחיל לקבל פידבק מדודו שהוא מאזין לתוכניות שלי. וזה היה, הוא מרים טלפון, הוא אומר, בואי, אני שמעתי וזה היה נהדר, ופה עשיתי איזה פריט ספיישל על איזשהו יוצר, והפרגון היה מקסים. שירי שושנה דמארי. בדיוק, ואז הגיע הפרויקט של שושנה דמארי, שאנחנו עשינו לציון עשור למותה, שזה גם היה פרויקט מאוד מעניין, אנחנו פנינו ככה בקול קורא לאומנים, אמרנו עכשיו לציון 10 שנים למותה של מלכת הזמר העברי, בואו תחדשו את שיריה. היינו בטוחים שנקבל 5, 6, 10 שירים מקסימום. הגיעו 200 שירים, ביצועים מחודשים, לשירים של שושנה דמארי, שאני חושב שזה לכשעצמו, זה נתון מדהים, שכל כך הרבה אומנים רוצים להחזיק באיזשהו שורש שהיה כאן פעם, וזה לאו דווקא בא כי מבצעת, אלא ביוצרים שהיא הייתה הפה שלהם ושרת השירים שלהם.
ובין המבצעים מגיע אליי רפי ביטון, שהוא מוזיקאי מסורתי, מנצח של מקהלות חזנים. אני אגב מכיר אותו מבית כנסת הגדול ברמת גן, שם אני מתפלל בחגים. הוא אומר לי, רפי, אנחנו רוצים לחדש את השיר שובי בת ירושלים. מכיוון שהוא אומר שהוא שמע את השיר וקרא את המילים, הוא אומר, זה ממש שיר שהיו שרים הלוויים בבית המקדש. ואנחנו רוצים לחדש את השיר הזה. והוא לוקח את השיר, אגב, שנאמר נחצ'ה, שהזכרנו כאן, הוא שהלחין את השיר. אכן. ואנחנו מימן. והוא מגיש לי הקלטה של השיר הזה מדהימה, עם הקהלת חזנים, עם חזן, חזן ישראל רנד, ועם פייטנים, וזה הכל מוקלט בטוב טעם, בעיבוד משגע, עם כל מיני ציטוטים מוזיקליים. ואני משמיע את זה, ודודו ברק, דודו שומע את זה ברדיו, הוא מתקשר אליי, הוא אומר לי, מה עשית עם השיר? הוא היה ממש בשוק. והאמת היא שאני הייתי בשוק מהתגובה הכל כך חמה וסוערת של דודו. יש לנו את השיר הזה כאן? אנחנו עומדים לשמוע אותו. את השיר, את ההקלטה הזו, אני לא חושבת שיש לנו. אני ביקשתי מנילי, אולי אם יש הקלטה. יש? נילי. לא, אנחנו עומדים לשמוע אותו מבוצע. וידאו יש לכם? אז בואו נראה, נתאם אולי טעימה לפני ש... אבל אנחנו, אני מבינה שאנחנו נראה אותו ברקע השיר. ברקע, אוקיי. אז מה שתבחרו, אבל... תשמעו, הליינאפ הוא הקובע. אין בעיה, אז אנחנו אחר כך נשמע אותו ונראה אותו, וזו הייתה באמת חוויה אדירה. ומאז אנחנו בקשר, הקשר הלך והתהדק דווקא אחרי שאנחנו לא נפגשים, כשדודו בירושלים ואני בתל אביב. ואני רוצה לציין עוד שני דברים ברשותך, שירי, שלפני כשנה דודו מתקשר אליי ואומר לי שהוא רוצה לשלוח לי איזשהו ספר, ספר חדש, ספר שירים שלו. אמרתי לו בכבוד, אמרתי לו, אני לא יודע אם אתה יכול לשלוח לי את זה לרדיו, כי כבר אנחנו לא שם כל כך, אבל אתה יכול לשלוח לי את זה כמובן הביתה. והוא שלח לי, הגיע ספר הביתה, והספר הוא ספר שאני רוצה להציע עכשיו מעל הבמה הזו לכל המלחינים בארץ להגיע לספר הזה. הספר נקרא שיר קורא ללחן, ובספר יש אסופת שירים, פזמונים, של המשורר דודו ברק, שעדיין לא הולחנו, וכל שיר ושיר דעתי ראוי ללחן שטובי המלחינים שלנו. אתם יודעים שהיום כבר אנשים, הזמרים מלחינים בעצמם את השירים שלהם, וקצת הוסטו הצידה היוצרים, כן, הקלאסיים, הפזמונאים והמלחינים. למרות שבזמר הים תיכוני זה קצת שונה. נכון, שם יש... שם משתמשים בכותבים. אז הנה קריאה על המלחינים של הזמר הים תיכוני, מכאן. יש שם שירים שיכולים בהחלט להתאים לזמרים שרוצים עדיין להשתמש בשירותיהם שכותבים מקצועיים. אגב, הראשון שעשה את הסטייה הזאת, זה אני חושב אבא שלך, שלמה, הרי הוא על בימה כל. שלמה, הוא, הרי על בימת פסטיבל הזמר והפזמון ב-1970 הוא שר שיר של תרצה אתר ויעקב הולנדר, שיר שהוא לא כתב, והוא ראה כי טוב, אבל אמר, אני מהיום כותב שירים בעצמי. אז הוא, כן, הוא הלחין גם את נתן יונתן, ואת, אם אני לא טועה, את שרניחובסקי. אבל בכלל הסיפור של שירים משוררים היה מאוד מאוד נפוץ ופופולרי בשנות ה-70. וה-80, וזה משהו שקצת הלך והתמעט. אגב, בכל העולם. כמעט בכל העולם זה הסינגר סונגרייטר, שהוא אדון לכל המהלכים בשיר שלו. אבל עדיין, ברשותכם, אני רוצה לציין שהאיכות של הזמר העברי, שכאן באמת הולחנו יותר מכל מקום אחר בעולם, שירי משוררים. זאת אומרת, השוררים ממש נורא קידמו את עצמם דרך המלחינים. וחבל שזה לא קורה מספיק. אגב, אתמול, אני חושב שאבא הזכיר באושוויץ, בטקס מצד החיים, את שיר הבוקר הבוקר, זה של אמיר גלבוע, שהוא הלחין יחד עם גידי קורן. טוב, אז אני רוצה לחזור לספר הזה. זה ספר נפלא ונהדר, שמת מומלץ לכולם. אפילו אני לפני האירוע הזה, אני עיינתי בספר ואמרתי, רמי, בוא ניקח איזשהו שיר מהספר ונלחין אותו. הוא אמר לי שהוא כבר הלחין את שיר השבת. אבל אנחנו מבטיחים לך, דודו. זה מהספר הקודם, אבל בסדר. אנחנו עוד נלחין. אז שמה, במסיבה בעוד 10 שנים? כל השירים מהספר החדש. תזכור. שיהיה כבר ישר. אז בואו נשמע את שובי בת ירושלים. עוד מילה אחת אני רוצה לפני כן, לפני שאני משחרר אתכם. עוד פרויקט מאוד מעניין שדודו ברק עשה, ולא כולם יודעים עליו, זה לפני עשור בדיוק, ב-2008, הוציא גבי שושן, עליו השלום,
אלבום שירים של ילדי דור הפרחים, ואת התרגומים עשה דודו. ואני רוצה ברשותכם, אם אפשר לצטט תרגום שעשה דודו לשיר של המרמליידס. אתה זוכר את השיר הזה? עלה ברוח? ודאי. שזה שיר נהדר, ואני חושב שאפילו התרגום הזה הקטן והצנוע הוא מייצג בצורה די מהימנה ונאמנה את היצירה של דודו, את המבט על עצמו, את השילובים האלה של מי אני בעצם ומה הם חיי. וזה הולך ככה: השמש, הסהר, החושך, ראי הם לחיי, נראים בתוך עיניי. העצב, הבכי, האושר, איתם אני עוד חי, שוכנים בחדריי. כל הצער, שוב בשער, הוא איתי כל הדרך, והבכי על הלכי, מי אני? אין לי ערך. הנני, אינני, לא טוב לי, לא רע לי, מי אני? אני עלה ברוח. ענני אלוה, אלוה חנני, הו אל עליון, אני עלה ברוח. תודה מקרב לב. תודה נועם. תודה. גם צריך לדעת לכתוב, אבל גם צריך לדעת לקרוא. קריין אדיר. איזה יופי. תודה רבה. אני רוצה להזמין את רמי שלנו ואת טל סונדק לבצע את שובי בת ירושלים. נדלק בבית הקרן, נר זורח בניות, בגונן נעילה זוהרת, ונאי אל תלפיות, בקוממיות בוקע, שיר מקשת החלון, מגילו מזמור נובע, אל אוקיינוס הלילות, שובי שובי בת ירושלים, אל ביתי, אל יום קודשי, הריבון גמל עלייך ועליי ועל נפשי. סהר של שבת הגיח, שט על מאה שערים, איש מבית לוי הופיע, שב מדרך נסרים, כהנים עברו בחושך, בבואה מאיר גנים, עם אפוד זהב החושן, רימונים ופמונים, שובי שובי בת ירושלים, אל ביתי, אל יום קודשי, הריבון גמל עלייך ועליי ועל נפשי. רמת רחל יגיעו מלאכים ושנענים, את ימין משה ירגיעו משכנות שעננים, מי שהוא מרבד יניח על עין כרם הרדומה, ושלווה גדולה יבטיח לרחביה ורוממה, שובי שובי בת ירושלים, אל ביתי, אל יום קודשי, הריבון גמל עלייך ועליי ועל נפשי. שובי שובי בת ירושלים, אל ביתי, אל יום קודשי, הריבון גמל עלייך. תודה, איזה יופי. אני רוצה להזמין את המלחין יאיר קלינגר.
שגם איתו יש לך שיתוף פעולה פורה במיוחד. ועוד איזה. בוקר טוב. איפה כל המיקרופונים? מישהו לקח איתו מיקרופון. זה הזמן להגיד תודה לטל סונדק ודורית פרקש. נכון. שביצעו כל כך יפה. מה שלומך? הולך ומשתפר. מתחילת הבוקר? סליחה? מתחילת הבוקר אתה מתכוון? הולך ומשתפר? מי אתמול? זה התחיל אתמול. אוקיי, בסדר. חכה, חכה, לאן זה עוד יגיע כשנסיים. אנחנו בעצם, מכל הדברים הרבים שאפשר לדבר עליהם ביצירה המשותפת שלכם, רצינו להתרכז בין ורשה לירושלים. בצדק. תספר לנו על זה קצת. בין ורשה לירושלים, זאת מתנה גדולה שנפלה עליי. ההיכרות שלי עם דודו הייתה... אני רע מאוד בתאריכי ובזיכרון מדויק איפה ומתי, אבל כתבנו לפני איזה שירים, אני מניח שגם ודאי תשמעו את אחד מהם במשך הערב, אבל בשלב מסוים אני קיבלתי מספר שירים מדודו שאמר לי, תשמע, יש לי, הוצאתי ספר שירים שנקרא פולין בין פאר לאפר, ו... לא? לא. אתה הרמת לי טלפון, אמרת, הלכתי לחנות ספרים, מצאתי ספר ו... וואו, זה שלך, פולין בן פאר לאפר. אמרתי לך שאני לא טוב בזיכרון. תשמע, זה יום הולדת 70, בכל זאת. אנחנו חוגגים 70, הזיכרון. כן, ספרי לי על כך. זה ברור שבהתחלה ראיתי את זה בספרייה וזה, והתקשרתי לך, אבל אחרי זה שלחת לי את השירים. והפתעת אותי בהלחנה של השיר בשעת לילה מאוחרת, השמעת לי אותו, השיר הראשון, ציפור הנפש, אם אינני טועה, ושרת לי אותו על יד הפסנתר, וואו. אני חושב שאני צריך להזמין את דורית רעייתי לבמה, היא בטח זוכרת יותר טוב. על כל פנים, טוב, זה באמת פרטים. וזה, אני חיפשתי. זאת אומרת, כתבתי הרבה מאוד שירים בעברי, יותר רציניים ופחות רציניים, והתבגרתי וחיפשתי משהו יותר רציני, מחזור שירים, ובמיוחד רציתי לכתוב על הנושא הזה של הקשר, לא בדיוק שואה, אבל הקשר הזה לעבר, לפולין וכולי וכולי. גיליתי שהסיפורים האישיים של המשפחתיים של דודו ושלי הם דומים במידה די רבה. אנחנו גדלנו בבתים של, לא של ניצולי שואה, אבל של אנשים שחוו את האירוע הזה בצורה חזקה. שנינו מן הסתם מאוד רגישים לנושא, ואני הרגשתי צורך באיזשהו מקום להציב מצבה למשפחתי, למשפחתי העבודה, העבודה. ואז נתקלתי בספר של דודו, בספר הנפלא הזה, והמתנה הגדולה הייתה שזה, אני לא מהאנשים שמאמינים בהשראה, אני חושב, זה לא מאוד מקורי לחשוב ככה, אבל צריך לקום בבוקר וללכת לפסנתר או ללכת לשולחן הכתיבה ולכתוב ולזמן ולקרוא וללחוץ, השראה בואי, השראה בואי, אני רוצה אותך, אני צריך אותך וכו' וכו' וכו', אבל במקרה הזה זה היה שונה. ואני חושב שבתקופה של חודשיים שלושה כתבתי כ-15 שירים שבחלקם אנחנו עשינו מהם אחר כך מופע, ואני גם לא מאמין בעניין הזה של השראה וגם לא מאמין במיסטיקה וגם לא מאמין בעוד כמה דברים שקשורים לזה, אבל זה לא המקום, אני לא רוצה לעורר עליי כעסם של אף אחד, אבל פה מה שנקרא הייתה איזושהי אצבע אלומה שנגעה בראשי, ואני הלחנתי את כל השירים האלה בקלי קלות, וללא שירים קלים, שירים מאוד קשים, טעונים מאוד מבחינה רגשית וגם מבחינה שירית, מבחינה פואטית, הם לא פשוטים, הם לא כולם כתובים בחרוזים, ומה זה בא לי, זה נשפך ממני. ואז עבדתי עם הרכב נפלא שבזמנו היה ברעננה, עד שהחליטו שאין תקציב בשבילם,
והצעתי להם לעשות מזה מופע, מופע תיאטרלי, כי אני ראיתי בעיני רוחי לא רק מקהלה שבאה ושרה שיר אחרי שיר, אלא שיש איזושהי התרחשות בימתית. וגייסתי את הידע המסודר שלי מתיאטרון וכולי, ועשינו מופע שלם של קריאת שירים, שילוב של חלקי קריאה וחלקי שירה. עשינו ממש מופע עם תפאורה והכל, ועברנו חוויה נהדרת, לפחות אני, ואני חושב שגם החברים שלי, והתוצאה הייתה יפה, ודודו, אני חושב שדודו מאוד אהב את זה גם. ואני הרגשתי סוף סוף שאני כותב דברים בעלי משמעות ובעלי ערך. אז בואו תשתפו אותנו גם בחוויה, נשמע את זה אולי? כן, אין מילים. הוא לקח ספר שעבדתי עליו תקופה מאוד ארוכה, ספר שהוא בדמי, פולין בין פאר לאפר, שגם תורגם לפולנית, והיה מופע גדול בפולין, ובמשך שלושה שבועות הייתי עם הסופרת מרים הקוויה, עברנו מעיר לעיר, מעיירה לעיירה, והשירים קיבלו שם מימד נוסף, והמימד השלישי, המוסיקלי, הוא באמת המימד הנפלא שנתן יאיר לטקסטים, וחבורת הרעננים עם זמרת בשם סיגל ורדי, והפסנתרן גלעד שפירה. היינו כולנו על הבמה, גם אני נשאתי דברים, הופענו אני חושב מעל 50 הופעות בלבד או משהו כזה בסביבות. דרשתי שלפחות יהיה דיסק באותה תקופה, ואכן בלילה שלם השירים הוקלטו ונשארו אני חושב לדברי הימים. וואו, אני אז מקווה. בואו נשמע, אני כבר מאוד מאוד קדימה. סקרנית. אנחנו נשאיר שני שירים מתוך המופע, הראשון כן. שבהם הוא כשם המופע בין ורשה לירושלם. זה השיר הראשון, והשיר השני אפשר לעלות חברים. כן, אני קוראת לאנשי מקהלת הרעננים. והשיר השני יהיה ציפור הנפש. נהדר. אתה מצלם את זיכרון ולבר
תודה רבה, כמה זה יפה. נפלא, נפלא. וואו. ובאולם גדול זה נשמע אורטוריה שלמה. פשוט נהדר. זה ממש... יאיר עשה פה מלאכת מחשבת והקולות הנפלאים של הרעננים, אין מילים בפי. ממש רטט של קדושה. ימימה. אני הרגשתי. נכון, נכון מאוד. אתה יכול להישאר איתנו כי אנחנו נשמע עוד יצירה פרי ידיכם המשותפות. אני רוצה להזמין את רם יראל וטל סונדק לבצע את עגילי דמר. אתה רוצה לספר לנו במילה אולי על השיר? בשתי מילים, שלוש? טל! טל יקירי. שיר שקיבלתי אותו בשנות ה-80 מדודו, שיר אהבה לוהט לשושנה דמארי, שישב אצלי במגירה, עד שהתמזל מזלנו ושושנה דמארי נבחרה לקבל את פרס קהלת ישראל, ועוד יותר התמזל מזלנו שירדנה ארזי הוזמנה לשיר לה שיר, לשיר לכבודה. ואז הזדמן לביתי גברי מזור, המנהל המוזיקלי של ירדנה, ואמר אני מחפש שיר לאירוע וכולי וכולי. נזכרתי שיש לי במגירה את השיר הזה והשמעתי לו את השיר, והנה החתונה הייתה מושלמת. גם החתן היה מרוצה, גם הכלה מרוצה, ואחרי זה נולדו ילדים והכל טוב. ואני חייב לציין שמי שישב ליד הפסנתר זה לא יאיר קלינגר אלא ידידנו יאיר רוזנבלום, זכרו לברכה, שהיה נפלא. אתה מסכים איתי יאיר? באותו ערב הוא ליווה את ירדנה ארזי והשאר היסטוריה. ממטבחה הלבן אותו קומקום קורא לה, בספרייה שבסלון יש אלתרמן ופן, ועל הקן המוקבר ציור הרים וסלע ודמות הימניה פוסעת לה החן. בארונה הכבד סמלות כתיפה ומשי ובתיבת התכשיטים כל עגילי דמה. בחלונה הקטן ציפור השיר יורשת את כל הניגונים אשר אבי השר. הזמרת מתימן שושנת הארגמן מגישה קלניות ושיר הלל, ולך האיש השר על כל עגילי דמה היא מזכרת עד מארץ ישראל. מול הבימות הגבוהות אותו קהל קורא לה, ומגונה אומרים שירה אדמון וזעירה, ועל הקן המוקבר תווים רבים לפלא, וכל מילות השיר אשר איתה נברא. הזמרת מתימן שושנת הארגמן מגישה קלניות ושיר הלל, ולך האיש השר על כל עגילי דמר היא מזכרת עד מארץ ישראל. ובמזמור הגואה נשמת נסיך הזמר אשר היה לה למאור בדרך העולה, והיא אליו להווה היא את שירה בורמת לזר אחד גדול לאהבה גדולה. הזמרת Thank you.
הזמרת מתימן, שושנת הארגמן, מגישה קלניות ושיר הלל. ולך האיש השר על כל הגילי דמר, היא מזכרת עד מארץ ישראל, היא מזכרת עד מארץ ישראל. אני מתאהבת בארץ ישראל הבוקר. אופה, מחדש. אופה, נזכר אתה, יקירתי. חדש. את כולך ארץ ישראל. איזה יופי. אני רוצה להזמין את יואב גינאי, היוצר ואיש הטלוויזיה. הפזמונאי הנהדר והאהוב עליי כל כך. היי חמוד שלי. בוקר טוב, כמעט צהריים טובים. בוקר טוב. הצטופפנו פה בגלל המקלה, אפשר להתרווח. בהחלט. מה שלומך? איזה כיף, נכון? ממש כיף. האמת שאני מרגיש בבית, אני פוגש פה חברים שהם כמו משפחה, כל ישראל. כל ישראל. כל ישראל חברים. כל ישראל ההוא, כן? לא כאן כל ישראל. אבל מסתבר שגם כל ישראל חברים. מירושלים. בדיוק. בדיוק. ודודו הכרתי עוד לפני כל ישראל, שהייתי בצבא, אבל הוא לא יודע שהייתי נער בשנות ה-70 בירושלים, הלכתי למשביר הישן, למחלקת הספרים, וקניתי את הספר איש הבשר, איש החלב. ספרי הראשון, ראשון. ספרו הראשון, ספר השירה הראשון של דודו, ודודו הוא באמת איש הבשר ואיש החלב. כלומר, יש בו את הפן הפיוטי, השירי, שראשו בעננים, ויש בו גם את הפן הארצי, שהוא הפן שאפשר למצוא בו ביטוי גם בחלק מהפזמונים שלו, למשל כותל המזרח. אני חושב שכותל המזרח מבטא בצורה מאוד ברורה וככה, יש לי אפילו ציטוט מזה, שאני אסביר לכם למה אני מתכוון, כלומר בעצם להפכים האלה שהם בעצם חייו של דודו. על כותל המזרח אזוב ירוק ותחב, ורוח אלוהים מקדם שם הנחה, האורן קומתו על הר ועמק שעה, ובאגן הים, כן, ניגון חליל. על כותל המזרח שירי רועים מאופק, ובשווקים אי שם רוכש פועם הדופק, וצוף שם וחלאה ונופת ותינופת, ובאגן הים סלט חציל. כן, אז דודו נתן לזה ביטוי גם בשירים שלו וגם בעריכה שלו. הוא אחד מעורכי המוסיקה באמת המיוחדים והמחוננים שהיו בכל ישראל. אני חושב שזה בעיקר בא לו משום שהוא עצמו יוצר, והוא רגיש ליצירה ורגיש למילים ולצלילים, והשזירות שלו במה שקראנו בלוקים ברשת ג' וברשת ב' היו באמת מופלאים, והביאו ונתנו הרבה כבוד ליוצרים שלנו. יוצרים, לא רק שלנו אגב, הוא גם ערך מוזיקה לועזית, אבל בעיקר ליוצרים שלנו, מה שלצערי לא כל כך קורה היום ברדיו הישראלי. דורות שלמים ככה נמחקים, נשכחים, דודו דאג שהם לא ישכחו אותם. אני רק רוצה לציין במובלה שיושבות פה שלוש מידידותיי שהן אורחות מופלאות, יהודית רודד, אופרה הלפמן, דליה חורש, שהן ידידותיי, והן היו עודן, אני חושב, אורחות בלב ובנפש. ללא ספק. בהחלט מחיאות כפיים. היום בעיקר המחשב עורך, הוא הפלייליסט. וזהו, ודודו באמת חבר יקר מאוד, הוא כמו בן משפחה, אני ממש רואה בו סוג של אח גדול. מגדולי המפרגנים, גם לאנשים שעובדים מבני דורו וגם לאנשים מהדור החדש. הוא תמיד מפרגן, תמיד יודע לתת מילה טובה ותמיד מעודד. כמה זה יפה שאנשים מעבר להיותם עצמם ועושים את עשייתם,
יודעים שיש להם גם תפקיד של חונך. שבאיזשהו שלב אתה הופך לאדם שעוזר גם לצעירים ממך. אתה הופך למנטור, נכון, נכון. לא ידעתי שאני כזה. כן. הנה, הוא כבר השני שאומר את זה עליך. בהחלט. במה הזו. בהחלט. אז דודו, מכיוון שאני רוצה אותך עוד הרבה הרבה שנים כחבר, כאח גדול, אני מבקש לשמור על הבריאות שלך. 100%. להישאר איתנו ולהמשיך ליצור. בשנת ה-80 אתה תשב פה. כשאני אהיה בן 80 אתה תפרגן לי שוב. כן. בעוד עשור. רוצים לראות אותך על הבמה, דודו, זו דרישה מהקהל. אני עולה. אני חושבת שאולי הגיע הזמן. במקלי ובתרמילי, בוא תעזור לי. תסדר לי תוך. ואני מודה לך מאוד. תודה רבה, שירי. ובזמן שדודו מצטרף אלינו על הבמה, אני אזמין שוב את רמי ודורית פרקש, כי אנחנו רוצים להספיק כמה שיותר שירים לשמוע מכל היופי הזה. תודה. תודה. להיאבק בתוך גופך וכך בשדה הקרב שלנו את מותי למצוא איתך אוהב אחכה לך אחכה לך בקצה הערב שאתה שאתה לקראתך אוהב אחכה לך בסוף הדרך קח את הדמעה את הכאב קח את הדמעה
את הכאב. תודה דורית, תודה. אני רק רוצה לרגע, לפני השיר הבא, פתאום השיר הזה מתחבר לספר שאני קורא עכשיו, אישה בורחת מבשורה, של דוד גרוסמן, וזה גורם לי לצמרמורת שלא תתואר, כאילו התכתבתי איתו עוד בטרם נכתב הספר, לפני שנים, שיר שהלחין נפלא, נתן כהן עם נווה ברוכין והנשמות הטהורות, ופתאום, עכשיו כשדוד מקבל את פרס ישראל, אני גאה שבגאים, הוא נתן לי, אני זוכר, את כתבי היד הראשונים שלו לספר רץ, בכתב ידו, ואני אמרתי לו, יפה, הייתי אז בחוג לספרות עברית, יפה, זה בסדר, אתה תתקדם, ובמקום לקחת דפים האלה ולשמור אותם ולנצור לנצחים, אני כל כך מאושר שהוא זוכה בפרס ישראל, זה מגיע לו בדין, ו... זהו, הוא פשוט ישב חדר מולי, כשישבתי עם יהודית רודד בחדר, הוא ישב מולנו בחדר ועבד בקול ישראל גם כן. למה אני לא עבדתי בקול ישראל? את רואה מה זה? נולדת איזה יומיים אחרי זה. כן, כן. דורית, הנה, אני ממתין לך, נהדר, שרת את זה נפלא. לילה ירד על העמק וירח שט על הגליל, זאת אנוכי הנדהמת, הלבנה עליי והתרמיל. דרך שיר ודרך ישנה, אעבור לאור הלבנה, אלף שיר זימרתי בינתיים לך עוד השיר אלפיים. בתרמילים פת זורחת וזקים המים בנחלי, אמא שלי הנשכחת כאן תלך אימי ועם צללי. דרך שיר ודרך ישנה, אעבור לאור הלבנה, אלף שיר זימרתי בינתיים, לך עוד השיר אלפיים. זאת היא ארצי על ימיה, זה ביתי הרץ תחתי רגליי, זוהי אמי ובניה עד בלותי ועד אחרון ימיי. דרך שיר ודרך ישנה, אפור לאור הלבנה, אלף שיר זימרתי בינתיים, לך עוד השיר אלפיים. דרך שיר ודרך ישנה, רמי, אדיר. תודה. על מפתן יומך צעצועים אלפיים, ויונה צחה ושיר עד לב שמיים, וילדה ברוכה עם עודם בל חיים, על מפתן יומך בחצי היום, מדי הקרב עליך בשערך מקום, לאלף נשותיך ובנחלה תינוק עגול בעגלה. הקט הקשב אל העולם הזה שלך לך,
כה הוא בשמך. מחר יישאו עפיפונים אליי, ויום נוסף יחדל אחי שלי הקט, חיינו הם גלגל. בערוב יומך מבט שותק לערב נוכח מלכתך, ועל ליבך חרב זוהי שעתך, ברכות קבל מקרב לב אלוהיך. אלו הם ימיי ואלו הם ימיך, אלה תפילותיי ולתפילותיך, עמו שתי עיניי עוברים חייך בחיי. הקשב אחי שלי הקד, הקשב הקשב אל העולם הזה שלך לך, קורא הוא בשמך. מחר יישאו עפיפונים אליי, ויום נוסף יחדל אחי שלי הקט, חיינו הם גלגל. ואלו הם ימיך, אלה תפילותיי ולתפילותיך, כאן מול שתי עיניי עוברים חייך וחיי. תודה, תודה לדורית, לרמי ולטל, איזה יופי. והלחן הנהדר של בועז שרעבי. והלחן הנהדר של בועז שרעבי. אני כל כך שמחה ש... אני לא יודעת אם אנחנו יושבים טוב. מסודרים. עכשיו. אבל אני שמחה שעלית לבמה, שלא רק אני אהנה מהפנים רוויי הנחת של הקהל. פשוט קשה לי קצת, קשה היה לי קצת להתנהל, אני הייתי פעם כזה, אבל חטפתי אותה. לא, אבל אתה רואה כמה הם נהנים? אני מאהל. רואה כמה הם נהנים? איזה כיף. כיף, כיף אדיר. מפלצת הקהל כמאמר המשוררת לאה גולדברג, אבל כשמדליקים את האור זה נפלא. פתאום המפלצת הזאת הופכת למלאכי השרת. תודה רבה, יקיריי. גם לכם. ואחרון אחרון חביב שיספר לך גם שאתה מנטור שלו, אני רוצה להזמין את יורם רותם, איש הרדיו. יורם רותם שלי, הקיבוץ בהתגלמותו. שלום לכולם. הטוב ההוא. לא שומעים אותך? לא שומעים. שומעים? אהלן. לא שמעתי את כל מה שהיה כאן, כי הגעתי מהתוכנית בגלי צהל. הפסדת, ממש הפסדת. אני כאן להביא את ברכת גלי צהל. לא יודע אם דיברו על זה, אבל אנחנו בזכותך. כי דודו היה העורך המוזיקלי הראשון בגלי צהל שקיבל תקן כחייל. עורך מוזיקלי במדים. זה דודו. רואים משהו בתמונות? כן, רואים שם. דניה מזור. על יד. עמליה רוזן, שעדיין איתנו, בגיל 88, עוד עורכת מוזיקה בתחנה. ודודו יצק מים על ידיה, ואני, ואנחנו שמחים לברך אותך. תודה יקירי. ושלא מתחרים, לא כל ישראל, אבל אנחנו גם משדרים ומשתדלים באמת להביא גם את בשורת הזמר העברי. זה לא קל, בשנים האחרונות אתם בטח כבר שמעתם על זה שאנחנו נדחקים יותר ויותר הצידה. אבל דודו, זה מרשת. מה שאמרתי לא תמיד, השירים שלך מנצחים. לא משנה באיזה תקופה, באיזה מצב. אני זוכר שלפני 10 שנים, שנת ה-60 למדינה, אקום, פרסם דירוג של השירים הכי מושמעים ב-20 השנים האחרונות. שני השירים שלך הובילו את הרשימה. אחכה לך וחייך וחיי. אחכה לך וחייך וחיי. לפני 10 שנים. מאז שהדיסקים יצאו. כן. דודו גם לזכותו יאמר שהוא לא חיכה שיעשו לו טובות, פשוט ערך דיסקים, תקליטורים, מהשירים שלו, והבין שהמדיה משתנה וצריך להעלות את השירים על דיסקים כדי שנוכל להמשיך ולהשמיע אותם, ואנחנו אכן משמיעים ואוהבים. ודודו, אני חייב גם מבחינה אישית להגיד לך שההתחלה שלי קשורה אליך
גם כיוון שאני הייתי מקשיב לגלי צהל כילד, ותמיד שמעתי את התוכניות שלך, ואחר כך כמובן גם תוכניות מוזיקה של אחרים. וכשהתחלתי להתעניין במוזיקה ישראלית בשירים עבריים, הייתה לי מחברת. התחלתי לאסוף מילים. הייתי בן 9, לצפון באהבה, דודו ברק, נורית הירש, נולדתי בדגניה, הקשר לצפון היה חזק כבר עד. לימים נאמר לי שאתה קראת לשיר הזה בכלל שירים מממלכת הכפור, שם ספרותי. נורית המציאה את השיר. ונורית אמרה לך, הבינה אז שצריך שם קליט, לשנות לצפון באהבה. השיר הזה אהוב מאוד עד היום, גם על החיילים, גם על המאזינים הצעירים שלנו. מאוחר יותר גם נפגשנו במסגרת המקצועית שאני ערכתי תוכניות בגלי צהל, ולפני שנה הוצאת ספר, לא יודע אם דיברו עליו כאן, שירים שמחכים ללחן ולהקלטה של דודו, מצטברים השירים, הוא לא מפסיד לכתוב, לשמחתנו, ולדעתי כדאי למלחינים, לזמרים, פשוט לפנות אל היוצרים הוותיקים כמו דודו. השירים האלה... רגע, אולי נחליף מיקרופון אולי. השירים של דודו, של היוצרים האחרים, הם בשורה התחתונה השירים שנשארים. רגע. עוד יותר גרוע, קח את שלי. טוב, עכשיו שומעים מצוין. וכשיצא הספר הזה, נסעתי לירושלים והקלטתי תוכנית עם דודו ושיריו, וכיוון שכל הספר האחרון באמת הוקדש לשירים שלא מכירים, כי הם לא מולחנים ולא מוכרים, אז ביקשתי מידידי קובי פז להפתיע את דודו ולהלחין שיר שלו מתוך הספר, ודודו לא ידע, והגיע לתוכנית ודיברנו על כל הלהיטים הגדולים שלו והשירים המוכרים והמושמעים והיפים, ואז פשוט השמעתי לו גם את השיר הזה שקובי פז בחר להלחין, וגם הקליט את השיר יחד עם זמרת צעירה בשם מור בוני. לא נשמע את השיר הזה, אני רוצה לקרוא את השורות האחרונות של השיר שנקרא שריטה, כי דווקא עכשיו אחרי יום השואה, לפני יום הזיכרון, יש בשיר הזה לדעתי משמעות נוספת. ודודו כתב בשיר הזה בין היתר, כך הוא מסיים אותו: השארתי בעולם הזה שריטה לעת עתה, עכשיו אני מזמור, אני תפילה ביום מותה. זכרו אותי לעד כל עוד אתם בדרך, ונשמה נופחת עמוק בתוככם. הושיטו לי כף יד, הנה דרכי עוברת, והיא עכשיו צולחת את ארץ חייכם. אז דודו, השארת בהחלט שריטה, זה הרבה יותר מזה, והנה השיר אפילו על דיסק, שתדעו שאני לא סתם אומר, כי יצא הדיסק מהשיר המיוחד הזה שאפשר למצוא אותו ביוטיוב וכולי, כי לצערי, כמו שאתם יודעים, את השירים האלה לא כל כך משמיעים היום, אבל אולי עכשיו יהיה גלו. באתר שלי. כן, כן, גם באתר של דודו. אבל אנחנו עומדים לשמוע שיר שאתה אוהב באופן מיוחד. זהו, כי אני סיפרתי על הילדות שלי בצפון, ויש שיר של דודו שאולי הוא פחות מוכר מאחרים, אבל גם אותו אני נורא אהבתי בתור ילד. זה שיר שנקרא רחל של הכינרת. ודודו תאר בו מפגש דמיוני בין רחל המשוררת שהייתה בדגניה ורחל אמנו, ולאמא שלי קראו רחל, ניצולת שואה, שאתמול חשבתי עליה הרבה, ואני תמיד דמיינתי אותה שם במפגש הזה בין רחל אמנו ורחל המשוררת, גם את אמא שלי שגרה בדגניה, והיא טיפלה במשך 12 שנים בחברות נוער שהגיעו לקיבוץ מכל מיני עיירות פיתוח, שכונות מצוקה וכולי. במשך 12 שנים הם קראו לה רחל אמנו, כי היא באמת הייתה עבורם כמו אמא, וכמובן את אמא הפרטית שלי. אז אפשר לשמוע את השיר הזה גם? כן, הלחין אותו אפי נצר. כל כך יפה, הלחין את השיר הזה. ואנחנו נבקש מדורית ומרמי לשיר לנו אותו. טוב. תרחל של הכינרת. שמחה גדולה, ודודו, תמשיך לכתוב. תודה, יורם. כמו שאמרו, אנחנו מחכים לשירים הבאים שלך. תודה, יקירי. תודה לכם. תודה מקרב לב. תודה. רק לציין שבמקור שרה את השיר יפה ירקוני הנהדרת, שכל כך חסרה לנו. ומי שהלחין זה אפי נצר. כן, כן, שירי צינה. טבל השחר בממי כנרת, איבשת רוחות קלה וציפורים, בזהב שולי המים היא לבדה עוברת, ועל שכמה לתנה מזמורים. רחל מן השירה, רחל מן התורה, רחל אשר עברה במי כנרת. רחל מן התורה, רחל מן השירה, רחל אשר עברה במי כנרת.
שקופה שדרת המר במי כנרת, שוטפים בם צהריים בהירים עם שפירית המים. היא לבדה עוברת, רוגעת בין שמיים להרים. רחל מן התורה, רחל מן השירה, רחל אשר עברה במי כנרת. רחל מן השירה, רחל מן התורה, רחל אשר עברה במי כנרת. כסוף הערב במי כנרת, סירה בדד במים הקרירים, מחסד נעוריה היא לבדה חוזרת, רחל של התורה והשירים. רחל מן התורה, רחל מן השירה, רחל מן התורה, רחל מן השירה, רחל אשר עברה במי כנרת. תודה לרמי הראל. ותודה לדורית פרקש. תודה. דודו, אנחנו ממש מתקרבים לסיום. איך אתה מרגיש? הגיע לך כל האהבה? שאלה קשה, אני מקווה שכן. לא, רק של הבוקר, לא של החיים. לא, חשבתי שאנחנו ממשיכים עוד שעתיים. אתה ואני, אני נורא נהנית, מבחינתי אפשר, אז... אני נורא נהנה להיות עם אנשים ולראות עיניים זורחות, ואנשים פוצחים בזמר, וזה לא מובן מאליו. בשיא הרצינות, אני פשוט חוגג. ו-70 כגיל 7, הילד בן השבע שם שרץ במעלה רחוב אלני המלכה במקהלת פינת הילד של אסתר סופר ונעמי צורי. זה אותו ילד שהוא בן 70 והוא עדיין נאחז בילדותו. אני חושב שהילדות המאושרת מאוד שלי בשנות ה-50 בשכונת רחביה בדירת שני חדרים שכורה אצל הורים צנועים שבאמת שרדו בדקה ה-90. עלו ארצה בשנת 36. אני חושב שבבית החם הזה שגדלתי אצל אבא עוזק ואמא לונקה, היה לי נפלא. ואגב השואה, תדעי לך שדודתך זכרה לברכה, נווה סמל, הייתה לי לראה לעת ולשיחות טלפון רבות כשיצא הספר פולין בין פאר לאפר, והיא כבר עמדה לפרסם את ספרה הראשון, נדמה לי פעמון הזכוכית, אם אינני טועה. לא, כובע זכוכית, כובע זכוכית, בדיוק. ואז שוחח מצער, סליחה. ושוחחנו אז רבות, והיא באמת חיזקה אותי, הייתי בימים של משבר קשה בעקבות הספר, והיא הייתה נהדרת, הייתה לך דודה מותק. נכון, תודה. זהו. נכון. ותגיד, אבל עוד המדינה הזו, המקום הזה, החיים האלה, זה עוד מעורר בך השראה? עוד בא לך לכתוב עלינו? תראי, דור בא ודור הולך, אני חושב שכן, בא לי לכתוב בדרך אחרת, אולי לא היום ואולי רק מחר, ואולי בכלל לא. כרגע אני בהפוגה, אני בקריאת ספרים מטורפת, דבר שאני מחזיר לעצמי אחרי החוג לספרות עברית, כשגידלתי 3 בנים, והיום זה נכדים ושמחת חיים אחרת. והדברים לוקחים אותי קצת למקום אחר, ואני חושב שאני מחזיר לעצמי באמת את הקריאה מאז החוג לספרות, שזה עושר עצום ששמור לבעליו, ואני פשוט השבעתי את עצמי להגיע יום אחד למנוחה ולנחלה, והספרים הם ידידיי באמת הטובים ביותר. אז לכתיבה נגיע אם יהיה צורך, ואם לא, אז דייני במה שיש. תודה רבה. תודה בניי החמודים.
תודה. שנייה, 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 כמעט סיימנו, אבל א', אני רוצה לספר לכם יתרונותיה של היושבת על הבמה ורואה את הקהל, ששניים משלושת בניו של דודו יושבים כאן. אופיר וינאי. והם אורות. ואני התרגשתי מאוד מאוד לראות ולהרגיש את גלי האהבה האלה שזורמים אליך, ובאמת תודה לך. תודה לך, כי למעלה מ-400 מתנות אתה הענקת לכולנו. דרישת שלום לאבא. אמסור. תודה, תודה לכל מי ששר ולקח חלק באירוע הזה. תודה לכם, תודה יקיריי, תודה שבאתם. עוד יש לנו קצת שירים, אתם לא חייבים ללכת. ב-27 בחודש יש לנו את האירוע הבא, שהוא לכבוד זכות פרס אמת, ואנחנו נסיים בעוד מחרוזת קצרה, ואני רוצה להזמין את טל סונדק ואת רמי הראל, ובאמת לאחל לכם שבת שלום ושבת שלום ושיר. תודה רבה. תודה. תודה, תודה שירי. עוד הרבה שנים של יצירה. וכולם, וגם תודה לנילי שחור. ותודה לנילי שחור, שיזמה והקימה את כל הערב הזה. שנה שלמה היא רצה אחריי, והיו לנו שיחות טלפון נהדרות, ואני שמח מאוד שפגשתי בך. תודה, היא נתנה לי מתנה נהדרת, היא ציירת נפלאה, דרך ארץ השקד, היא צעירה שקדיה משגעת, אוי למי שיגע בזה, זה בחדר האומנים, ואני מודה לך נילי מקרב לב. תודה, תודה. היום, היום הזה ממש, אני כבר לא עצוב כל כך, אני כבר לא עצוב כל כך, אני יודע, היום, היום, אני אולי נרגש, אני אוהב פתאום לחיות, היום אולי אני נרגש, אתה שומע, היום, תן לנו לחיות היום, מההתחלה, תן לנו מההתחלה ועד הסוף, ואז תראה איך שאני הולך יפה בתלם, והולך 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 והולך. היום, ביום הזה ממש, אני אומר תפילה תודה, אמרי שאין זו אגדה, אמרי בשקט היום. היום אני אולי נרגש, אני אוהב פתאום לחיות, אני אוהב פתאום לחיות, אתה שומע היום. תן לנו לחיות היום מההתחלה, תן לנו מההתחלה ועד הסוף, ואז תראה איך שאני הולך יפה בתלם, והולך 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 והולך. היום, ביום הזה ממש, אני שואל את אלוהים, אני שואל את אלוהים, אני קורא היום. תן לנו לחיות היום מההתחלה, תן לנו מההתחלה ועד הסוף, ואז תראה איך שאני הולך יפה בתלם, והולך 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 והולך, ואז תראה איך שאני הולך יפה בתלם, והולך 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 והולך. אני עוד לא הולך.
חבר אחד לימד אותי לשיר, חבר אחד לימד אותי לשמוח, גם חברתי הציע לי לקחת קצת אוויר ואת הרע מהר מאוד לשכוח. היה מי שלימד אותי לבכות, היה מי שעזר לי גם לסלוח מכל הלטיפות, העלבונות והמכות, נראה שחק לתוך עצמי לברוח. מכל החברים שלי קיבלתי את הטוב, את החיוך נתן לי החבר הכי קרוב. מכל החברים שלי קיבלתי את הטוב, את החיוך נתן לי החבר הכי קרוב. קיבלתי מכולם את המיטב, את הכנות ואת מגע האושר. קיבלתי קרן שמש וירח וכוכב, את קו הרחמים, את קו היושר. עכשיו אני פוסע לי לאט ומעליי זורחת לי השמש. חשבתי לי לתת פה לכולכם אחד אחד את מה שחבריי נתנו לי אמש. דודי, דודו, יקר. מכל החברים שלי קיבלתי את הטוב, את החיוך נתן לי החבר הכי קרוב. מכל החברים שלי קיבלתי גבוה לי, את החיוך נתן לי החבר הכי קרוב. אתם שרים. מכל החברים שלי קיבלתי את הטוב, זה בסדר? החיוך נתן לי החבר הכי קרוב. כי מכל החברים שלי קיבלתי את הטוב, מאחל לך דודו ברק הרבה הרבה מזל טוב. תודה, תודה טלי יקירי. תודה רבה. תודה, תודה, תודה. תודה, תודה. ובכניסה אפשר לרכוש את דיסק האוסף של דודו בחתימתו. תרשו לי רק ללכת לאיזשהו מקום, לשתיים, שלוש דקות, ואז אני אבוא לחתום. תודה והרבה מזל טוב. תודה רבה. תודה.